ערב טוב לכל המאזינים. בעקבות שתי ההרצאות הקודמות שהעליתי לפני כן בערבים הקודמים, אני רוצה להשלים את התמונה. אנחנו דיברנו על כל העניין של סדר עולמי ואיך זה מתקשר גם למהלכים שמתרחשים היום ואיך זה מוביל לכיוון אחרית הימים, לגאולה השלמה. היום אני רוצה לדבר, הערב אני רוצה לדבר על משיח בן דוד, כיצד בעצם, מהם המהלכים, איך הוא נלחם בסדר העולמי ומהם המהלכים, מה שנקרא פאנצ'ליין, איך אנחנו מגיעים לנקודה שבה המאבק הזה בין הסדר העולמי לבין משיח בן דוד מוכרע. למעשה, אם מסתכלים בספר במדבר, פרשת בלק, אני אקריא את הפסוקים, אבל לפני כן בלק, מלך מואב, קורא לבלעם שהיה יועץ של פרעה, וכפי שבעבר, מי ששמע את ההרצאות שלי, אז הבין שבעצם גם פרעה וגם נמרוד הלכו באותה הדרך של הבה נבנה לנו עיר ומגדל או הפירמידות, ובעצם מי שלחם נגדם זה היה משה רבנו נלחם נגד פרעה ואברהם אבינו נלחם נגד נמרוד לפני כן, והנה פרעה מנוצח על ידי משה רבנו והוא מוציא את עם ישראל מעבדות ממצרים, וכאן בלק מלך מואב שמתיירא מאוד ממה שהוא רואה הולך וקורא לבלעם שהוא היועץ של הסדר העולמי הקדמון מה שנקרא של פרעה מלך מצרים, והוא גם אז זה היה בחינה של איזה הווה נתחכמה, לא בוא נציב נורות לד חכמות והווה נתחכמה לא, והקדוש ברוך הוא מושיע את ישראל. אבל בלק בא לקלל את בלק שולח לבלעם כדי שיבוא לקלל את ישראל, ובלעם לא מצליח לקלל, הקדוש ברוך הוא הופך את הקללה לברכה, בעזרת השם גם בדורנו הקללה תהפך לברכה והצרה תתהפך מרעה לטובה, כי יהיה צרה ליעקב ממנה דייקה יבשע. אני רוצה לומר לכם שבלעם עומד על ההרים ומנסה להקריב קורבנות כדי לרצות כביכול את הקדוש ברוך הוא ולנסות לנצל את ההזדמנות לקלל את ישראל. ואגב, זה אחד מהדברים שאנחנו אומרים, חייב כל אדם לזכור בכל יום, יציאת מצרים והשבת והמן ומעשה המלאק ומה שיצאו בלק ובלעם לעשות לבותן מן דע צדקות אדוני. למעשה זה אחד מהדברים, מעשרה דברים שצריך לזכור אותם כל יום, את מעשה העגל, כן, ואת מעשה מרים הנביאה שדיברה לשון הרע למשה ולמה נברא פה לאדם ואיך היא נענשה על זה, כן, בחירת ירושלים תיבנה בתיקוננו, כי הקב"ה נותן לנו כוח לעשות חיל. אז למעשה יש עשרה דברים שצריך לזכור אותם כל יום, והנה בא בלעם ונושא את משלו ובא לקלל את ישראל, והשם מתוך גרונו הופך את הקללה לברכה, ובואו נראה מהי הברכה. דווקא מכיוון שהוא כל כך רוצה לקלל את ישראל, מעומק הקללה שהוא רוצה להשמיד אותם גם למטה וגם למעלה בשורשם העליון, לכן הקדוש ברוך הוא מברך את ישראל, הופך את הברכה לברכה נוראה גם למטה וגם למעלה, ולמעשה מדבר על אחרית הימים ועל משיח בן דוד. בואו נראה את הפסוקים. וישא משלו ואומר נאום בלעם בנו באור, ונאום הגבר סתום העין, נאום שומע אמרי אל ויודע דעת עליון, מחזה שדי יחזה נופל וגלוי עיניים, הראינו ולא עתה. כן? אז עכשיו בלעם רואה, אבל הוא רואה לאחרית הימים, הראינו ולא עתה, אשורנו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל ומחץ פעתי מואב וקרקר כל בני שת. כאן מתנבא בלעם על אחרית הימים, על ימים רחוקים. הראינו ולא עתה, אשורנו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב. אתם יודעים, אומות העולם מדברים על איזה ניבירו, על איזה כוכב, פלנט אקס, וכולם שואלים, זה אמיתי, זה לא אמיתי, זה בדיחה. אני רוצה לומר לכם דבר אחד,
במקורות שלנו, מקורות חז"ל, יש כזה דבר, אבל הכוכב הזה, קוראים לו כוכב יעקב. הכוכב יעקב זה לא כוכב שאנחנו צריכים להתיירא ממנו. ההפך הוא הנכון, זה כוכב שמתגלה באחרית הימים, כפי שאומר הגאון מווילנה, רבי הלל משקלו בכל התור, שמביא את דברי מורו ורבו, הגאון מווילנה, שאומר שבימות מלך המשיח יתגלה כוכב העשירי. כוכב העשירי מסמל את המלכות. אלה הכוכב העשירי, כפי שאתם יודעים, או חלקכם לפחות יודע, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ב-10 ספירות, ב-10 מאמרות, כן, עם ישראל קיבל 10 הדיברות, כתר חוכמה, בינה, חסד גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. מלכות זה הספירה העשירית. באחרית הימים מתגלה הכוכב האחרון בעשרת הספירות, כוכב המלכות. אז אומות העולם מפחדים ממנו, ויש להם סיבה מאוד מאוד טובה לפחד ממנו. אבל לא לנו. כוכב הזה קוראים לו כוכב יעקב, ולמעשה כבר בלעם מתנבא, ודברים כתובים מפורש בתורה. הראינו ולא עתה, אשורנו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב, וקם שבט מישראל, ומחץ פעתי מואב וקרקר כל בני שת. נכון, הוא מדבר על מלך המשיח, אבל יש לו כוכב למעלה. זה הכוכב הזה שנקרא כוכב יעקב. אין ספק שהסדר העולמי צריך לפחד ממנו. אין ספק שהם גם יודעים מה לפחד. אי הוא לא חזי, האדם לא רואה, מה זה לא רואה? אין ספק שהסדר העולמי, כשהם האילומינטי או הקבל או הפרימייסון, הבונים החופשיים, שכל חוכמתם היא בעצם חוכמת מצרים העתיקה, מצרים הפרעונית. כמו שבמצרים פרעו ראה את הכוכב, הוא ראה בכוכבים, ראה במזלות שעתיד מושיעם של ישראל לבוא ולגאול את ישראל, אין ספק שגם הם אקום עובדי כוכבים ומזלות, ויש להם את העבודות זרות שלהם ואת כשפי מצרים העתיקה, שגם כן רואים את אותו כוכב עשירי ומתבעלים ומפחדים ממנו. אבל יחתו המה, אנחנו מאותות השמיים, כן, המה יחתו, אבל אנחנו לא צריכים לפחד. זה פסוקים מפורשים שעם ישראל לא צריך לפחד מאותות השמיים, אנחנו לא עובדי כוכבים ומזלות. לנו אין פחד מכוכבים ואין פחד ממזלות, ולמעשה אנחנו מעל הכוכבים, מעל המזלות. דרך כוכב מיעקב וקם שבט בישראל, מחץ פעתי מואב, קרקר כל בני שת, והיה אדום ירשע, והיה ירשע שעיר אויביו, וישראל עושה חיל. פסוקים מפורשים. וירד מיעקב והעביד שעיר מאיר. ויר את עמלק וישא משלו ויאמר ראשית גויים עמלק ואחריתו עדי עובד. רבותי, האידיאולוגיה של הסדר העולמי היא אידיאולוגיה של עמלק. עשיו זה יותר הנצרות. עשיו, כפי שהוא מנסה להיאבק עם יעקב אבינו ומנסה לרמות את אביו, הוא רוצה להיות בצד הקדושה. ובאמת, ראשו של עשיו נקבר במערת המכפלה, כי הוא רצה שמה שיקרה במרכבה העליונה זה ש... הוא רוצה להיות חלק מהמרכבה, לא רוצה שיש ארבעה רגליים לכיסא. אז יש את אברהם, יצחק ויעקב ודוד. הוא לא רוצה שיהיה יעקב שם, הוא רוצה שיהיה אברהם, יצחק, עשיו, וימח שמו שם זכרו אותו האיש. אז למעשה, כן, היו לו כוונות להשתרש בקדושה. ואיך אומר בעל הטורים, ויאבק איש עמו, אלו אבק עד כיסא הכבוד. המאבק בין יעקב לשרו של עשיו זה היה עניינים של כיסא הכבוד. עניינים של... לכן עשיו זה דבר אחד, זה קליפה אחת לפני עצמה. הקליפה השנייה זה קליפת המלך, וכאן הסמיכות שבה מדובר על מלך המשיח דרך כוכב מיעקב, ומיד אחרי זה ויער את המלך וישא משלו ויאמר ראשית גויים המלך ואחריתו עדי עובד, מלמד אותנו שאותו כוכב, אותו משיח בן דוד, אותו כוכב מיעקב, הוא בעצם יעביד את המלאק באחרית הימים. ואחריתו עדי עובד, הוא בעצם זה שינצח את הסדר העולמי החדש. צריך לדעת דבר אחד. יש קרב גדול בהיסטוריה, שכולם צריכים להכיר אותו. הקרב הזה הוא בין ראשית
לראשית. ראשית גויים עמלק. כן? כפי שכתוב כאן, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. ועם ישראל גם כן נקרא עם ראשית. ראשית תבועתו. על ישראל כתוב, וישראל עושה חיל. לא כתוב עליהם, כמו שכתוב על עמלק, ואחריתו עדי עובד. ישראל עושה חיל, זה מה שכתוב על אחרית הימים. לכן יש פה קרב בין ראשית דקדושה, שזה עם ישראל, ראשית תבועתו של הקדוש ברוך הוא, כל אוכליו ישם מוראה תבוא עליהם, פסוקים מפורשים. לעומת זאת, יש את ראשית של הטומאה, שזה בעצם ראשית גויים עמלק, והראשית הזה נאבק בראשית הזה. ראשית דקדושה, שזה עם ישראל, וראשית דטומאה, שזה עמלק, ובאמצע בתווך נמצאים 70 אומות, 70 שרים. למעשה, המלאק רוצה לנתק את כל האנושות, את כל ה-70 שרים של 70 אומות, ולקחת אותם לאן? המלאק קוראת ברית עם השינדלטים, קוראת ברית עם השדים. הוא רוצה לנתק את הבריאה מהבורא, ולנטרל את אלוקים משליטה בתודעה האנושית. זה מה שהוא עשה כשעם ישראל יצא ממצרים. כן? אנחנו תמיד יודעים איך מזהים את המלאק, תמיד... אשר קרחה בדרך, תמיד בדרך לכונן ממלכה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, כשעם ישראל יוצא מצרים כדי לכונן ממלכה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, אשר קרחה בדרך, ויזנב בך את כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוקים. הוא רוצה תמיד, אומרים לנו חז"ל, אלה שמסתרחים מאחורנית והם עייפים ולא ירא שמיים וכבר עייפים מהדרך, הוא בא הוא לוקח את הברית, קוצץ להם את הברית וזורק את הברית כלפי מעלה ואומר אין ברית בין אלוקים ואדם, אין ברית בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא ובין האנושות. כי עם ישראל הוא בעצם אתם עדיי, אנחנו העדים, אנחנו נקודת החיבור בין אלוקים ואדם והאנושות. ואנחנו מחוברים את האנושות כולה אל האלוקים ורק דרכנו. אנחנו עמדנו במעמד הר סיני, לנו הייתה התגלות לאומית, אז אתם עדיי נאום השם ואני כן. ולכן בא המלאק שכל האידיאולוגיה שלו זה לנתק את הקשר בין אלוקים ואדם, והוא רוצה לחבר אותם לשינדלטים, הוא רוצה לחבר אותם לחיצונים, תקראו לזה איך שתרצו, חוצנים, חיצונים. אבל עם ישראל רוצה להציל את האנושות, רוצה לתקן עולם במלכות שדיים, רוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא על כל האומות, והשם למלך על כל הארץ, ביום הוא ישם אחד ושמו אחד. הוא נאבק עם המלאק שדוגל בכפירה ואתאיזם ומושך לכיוון ניתוק מאלוקים, ניתוק הבריאה מהבורא. ועם ישראל רוצה לחבר את הבריאה כולה ואת השבעים אומות לקדוש ברוך הוא ולתקן עולם. ולמעשה הקרב הזה בין ראשית לראשית מוכרע על ידי מלך המשיח. אנחנו רוצים לראות לרגע את העניין הזה של אותו כוכב שמדברים עליו ודיברו עליו, וחלק מהאנשים חושבים שזה הזוי, או שזה בא ממקורות חיצוניים. זה נכון שאומות העולם גם יודעים לראות. גם להם יש את מעשה הכשפים שלהם, ואת המגידים שלהם, ואת המדיומים שלהם, אבל לא משם, אלה לא המקורות שלנו. אני רוצה לגשת למקורות חז"ל ולהראות לכם את המהלכים. דבר ראשון, הספר הראשון שאני רוצה להראות לכם, זה ספר יקר מאוד, ספר שהיה הספר הראשי לענייני קבלה באשכנז, ספר נקרא ספר עמק המלך, אולי להראות לכם המאזינים את הספר הזה, של הרב נפתלי בחרך, אתם רואים את זה, עמק המלך. הספר הזה, הספר קבלה במשך, החשוב ביותר באשכנז במשך הרבה שנים. בספר הזה כותב הרב נפתלי בחרך שהוא נחשב לאחד מגורי הארי, וזהו סוד בפרוח רשעים כמו עשב, יציצו כל פועלי אבן להישמדם עדי עד. הוא בא להסביר לנו סוד. ואיזה סוד? את הסוד שכתוב בספר תהילים, שהרשעים פורחים, שהסדר העולמי גדל, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן. כל אותם רשעים שעושים אבן, שפועלים נגד האנושות, עושים פשעים נגד האנושות, רוצים לדלל את אוכלוסיית העולם ו... לשלוט ולהכניס לעבדות, ומה הקדוש ברוך הוא זומם להם? הרי הוא הקונספירטור היותר גדול מכל הקונספירטורים האחרים, והוא רוכב עליהם ועל כל המגמות ועל כל המחשבות האנושיות, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם,
ולא דרככם דרכי, כי גבהו דרכי מדרככם, כי גבוה השמיים על הארץ, אמר השם. אז אם זה כך, אנחנו יכולים להבין לרגע, בואו נראה, ושלהוביתה הזו, הוא כותב ש... מביא את הזוהר בספר במדבר, דף קוף פי ה' עמוד א', ושכתוב שם, שלהובה דמלכו שמיה נפק והלאט והחריב כולה. ושלהבת הזה היה שורף כל אחיזתם וחרב והרס כל בניינם, והוא דוגמת השלהוביתא דאשה היוצאות מתחת כיסא הכבוד, היוצאות מרגלי מתת וכו'. והוא אומר כך, השלהוביתא הזו, השלהבת הזאת, ישנה שלהבת שמתגלה בשמיים, כן? משליחם לנוקבה דתהום הרבה, משליך את הרשעים באחרית הימים, השלהבת שתתגלה בשמיים. השלהבת הזאת שתגלה בשמיים, היא תשליך את כל הרשעים לתהום רבה. כי הנה אויביך יובדו, התפרדו כל פועלי אבן. בוא נקרא את זה לרגע ושימו לב, בזוהר בראשית, פי בית, חלק א', כן, דף ראשון, עמוד א'. ועל אותו העת רצון כיוון האריזל להביא הגאולה שהיא עת זמיר העריצים מן ארץ החיים. אומר הזוהר בספר ספר דברים רש פי ד' עמוד א', שנשלחים האויבים לתהום רבה, והשלהוביתה הנזכרת היא מזומנת להחריט ולהחריב את מלכות ישמעאל ומלכות אדום בעת הקץ. והיא השלהוביתה התלויה בין השמיים והארץ, בין שמיה וארעה. ויעמוד כן ברקיע 40 יום בצד צפון. ויעשה מלחמה עם כוכב שנאמר עליו דרך כוכב מיעקב. והעביד צעיר מאיר רומי, מאיר עשיו. אם אתם תעיינו בספר אתם תגלו שבגלל חסרונות השס, אז במקום לכתוב את, את, את השם רומי, אז זה כתוב באדבש כדי לחסות בגלל הצנזורה, אז ג' פי י' מ' סופית, וזה רומי באדבש. על ידי השלהבת הזאת, וזה לשונו, הרי מה יש ברומי? ותיקן, מה יש בוותיקן? סליחה, אבל שם זה המעוז של האילומינטי, אם זה מסדר הישועים בוותיקן, וכמובן המסדר השחור של לויולה, שהם בעצם ראשי ה... מראשי הסדר העולמי החדש. וזה לשונו בפרשת שמות, דף ג' עמוד ב', כן, עלה ב' בסופו. כדין התאר חד כוכבה באמצע הרקיע, ואחרית הימים, התעורר כוכב אחד באמצע הרקיע, כגוונה ארגוונה, בגוון ארגמן, ארגמן, אדמדם, ארגמן, טיפה יותר אדום מאדום, להיט ונציץ בימם לעיניהון דכל אלמה. אל תחשבו שמדובר פה באיזה מיסטיקה נוראה, מדובר פה בכוכב שיראה לעיני כל העולם. שימו לב, לעיניהון דכל אלמה. הוא התלהט והתנוצץ ביום לעיניהם של כל העולם. ויקום חד שלהובה דאשה מסתר צפון גורקיה, ופתאום במקביל לאותו כוכב שמתגלה במרכז הרקיע, יש לנו את שלהבת אחת שהיא מתגלה, אותה שלהבת אש מתגלה בצפון הרקיע, ויקום דה לקבל דה 40 יומים. הם יהיו שניהם אחד לצד השני בשמיים, אחד לקראת השני במשך 40 יום, והתבעלון כל בני אלמה. לסוף 40 יומים, אחרי שהם כאילו מתקדמים אחד לקראת השני במשך 40 ימים, יגיחון קרבה, כוכבה ושלהובה לעיניהן דקולה. התרחש קרב נורא בשמיים, בין השלהבת לבין אותו כוכב, כוכב יעקב. זה כוכב של, כפי שאמרתי, כוכב של מלך המשיח, כפי שאמרתי, יש סיבה טובה לסדר העולמי להיבהל מסיבה אחת, כיוון שאתם יודעים, הם עובדי כוכבים מזלות, הם רואים כוכב, והכוכב הזה, זה הכוכב העשירי, כוכב המלכות, שבעצם הוא כוכב יעקב, שבא לערוך קרב עם הרשעים
ואנחנו נראה פתאום קרב בשמיים בין אותה שלהבת שמגיחה מצד צפון לבין אותו כוכב שמתגלה במרכז הרקיע, והתפשט ההוא שלהובה בעיקיר דאשה, והתפשט ההוא שלהובה בעיקוד הדאשה, השלהבת הזאת התפשט בעיקוד האש מסיטרה צפון גורקיע, ועכשיו למבלה ההוא כוכב. זה היה כזאת התפשטות כזאת של אותו שלהבת שהיא תחשב לבלוע את אותו כוכב. וכמה שליטים ואומיה ועממין התבעלו מהי, והרבה שליטים ואומות ועמים ייבהלו ממה שהם יראו מהי. כדין הסתלק ההוא כוכב על אסתר דרום, הכוכב הזה ממרכז ארקיע נשמט לצד דרום, ואגב דרום תמיד מסמל את החסד, הצפון תמיד מסמל את מידת הדין. כפי שנאמר, מצפון תיפתח הרעה. אין מדובר רק על צפון של בבל, כפי שבבל החריבה את בית המקדש, אז בכתובים, בת הבית הראשון, בנבואות מדובר על צפון, מדובר על בבל שהיא גם מזרחית וגם טיפה צפונית לארץ ישראל. אבל פה מדובר על צפון ממש, קחו מצפן, שימו מצפן, צפון תיפתח הרעה. אחרי תאמין, אבל גם בבית המקדש אנחנו יכולים לראות שהשולחן היה בצד צפון, הרוצה להשאיר יצפין בתוך הקודש, אבל המנורה שהיא מסמלת את החיבור ואת האור ואת החוכמה, אז הרוצה להחכים ידרים. כן, אז היא מסמלת גם כן את הכוכב הזה נשמט לצד דרום, וישלוט על אהו שלהובה, הוא ישלוט על השלהבת הזאת של הגבורות, והתמתקו מצד דרום החסד, ויבלה, הכוכב הזה יבלה זער זער, התבלה זער זער ברקיע מקמי הכוכב. האש, השלהבת אש הזאת תתבלה לאט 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 לפני הכוכב הזה, עד אלה יתחזה כלל, עד שהשלהבת הזאת תבלה ולא תראה כלל. וזהו שנאמר, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בם ואכלום, ולא יהיה שריד לבית עשיו, כי אדוני דיבר, כפי שכתוב בעובדיה, פרק א', פסוק י"ח, התברך השם לעולם אמן ואמן, כך מסיים עמק המלך הרב נפתלי בחרך, בשער י"ד, חלק ב', את ההסבר שלו. אבל צריך לדעת, שהדרשה הזאת, וכולם נשאל, אז מאיפה לקח עמק המלך את הדברים? האם הוא אולי שמע ביוטיוב לפני 300-400 שנה שיש איזה כוכב שנקרא Planet X? התשובה היא ממש לא. הוא לקח את זה מדברי רבי שמעון בר יוחאי, מדברי הזוהר. ואולי באמת כדי שאנחנו נראה את הדברים, אז בואו נראה את זה בפנים, תוך הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי מדבר על זה, מדבר על אחרית הימים. רבי שמעון זקף ידוי, בספר שמות, דף זין עמוד ב', הלאה, מסביר רבי שמעון בר יוחאי את העניין בכללות, ובמקום אחר אנחנו נראה שוב פרשת וירא, נותן עוד פרטות, ואני אתייחס לשני המקומות הללו, שני המקורות הללו. נראה את המהלכים. מה אומר רבי שמעון? לא מה אני אומר, לא מה יצחק אומר ביוטיוב, לא מה דוד אומר ביוטיוב, ולא, אלא מה רבי שמעון בר יוחאי אומר. בואו נלך צעד צעד, אנחנו אנשי אמונה, אנחנו נאמנים עלינו דברי רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו יודעים דבר אחד, שרבי שמעון בר יוחאי אמר, בהי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הסיפור של רבי שמעון בר יוחאי, הרי הקיסר הרומי רודף את רבי שמעון בר יוחאי, ורבי שמעון בר יוחאי בורח למערה עם בנו, ושם מכין אורו של משיח, את אור הגאולה, את ספר הזוהר, את הרזין והרזין דרזין של התורה הקדושה, ולמעשה שם מתגלים אליו כל מלאכי מרום ונשמות מעולמות ואבות הקדושים, ומגלים לו את דברי הזוהר. אליהו הנביא. רבי שמעון זקף ידוי, רבי שמעון זוקף את ידיו בתפילה על אריכות הגלות
ובכה ואמר, וי מן דהזדמן בהו זימנה, אוי למי שהזדמן בזמן ההוא של ביאת המשיח. טוב, אפשר להבין למה. בתקופה של מלך המשיח, יהיו גם חבלי משיח, וכשיש לידה, יש צירי לידה. צירי לידה הולכים ומתגברים, ואם ראית דור שצרות מתגברות בו כנהר, ובאות, כן, אחת אחרי השנייה, חכה לו, כך אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, פרק חלק. וזכאה חלוקה, מאן דהזדמן והשתכח בהו זימנה. מצד שני, זכות היא חלקו של מי שהזדמן וימצא באותו הזמן. ומפרש, מצד אחד, וי מאן דהזדמן בהו זימנה. מצד אחד, אוי למי שהזדמן בזמן ההוא. למה בגין דקד, יהי תיקוד שבריחו למפקד לאיילתה, לפי שכשיבוא הקדוש ברוך הוא לפקוד את האיילה, האיילה הכוונה היא את השכינה הקדושה. שתדעו שכשעם ישראל יצא לגלות, אז לא רק עם ישראל יצא לגלות, גם השכינה הקדושה יצאה לגלות. איך כותב הפתח אליהו, אליהו הנביא, אנת חשיבת, את כנסת ישראל, חשבת שדמיום עוד התחרב במקדשה, שמיום שנחרב בית המקדש, עלנה בבית הדילי, עליתי לבית שלי בגובהי מרומים, כן? לאו הכי, לא כך. אלא שכינת בגלותה, כן? אנת חשיבת דמיום עוד התחרב במקדשה, עלנה בבית הדילי, לאו הכי. כל זימנה דאנת בגלותה, שכינת בגלותה. כל זמן שכנסת ישראל, כמו כל זמן שעם ישראל בגלות, השכינה בגלות. היא סובלת את צער גלות השכינה יחד עם עם ישראל. וכאשר יבוא הקדוש ברוך הוא לפקוד את האלה ואת השכינה הקדושה, לפדות מן הגלות, יסתכל מן אינון דקאי מבהדה, הוא יסתכל בכללות, מי הם אותם העומדים עמה? מי הם אותם הצדיקים שנמצאים לצד השכינה בכל אינון דמשתק חיימה, ויסתכל בפרטות בכל אלו שימצאו עמה, בכל עובדוי דכל חד וחד, ולא ישתכח זכאי. הוא יסתכל בכל המעשים של כל אחד ואחד, כדי לראות אם הם עומדים לצד השכינה הקדושה, ולא ימצא מי שיהיה צדיק, זכאי וצדיק. דכתיב, והביט ואין עוזר. כמו שכתוב, והסתכלתי אם יש זכויות בישראל, שיהיה עזר וסעד אל הגאולה, ולא מצאתי בהם זכות. וכמה אקטין על אקטין לישראל, ואז כמה צרות על צרות יהיו לישראל. אבל מצד שני, זכאה מאן דהזדמן והשתכח בהו זימנה. אשרי מי שהזדמן בזמן ההוא. למה? בגין דהאו דהתקיים בהו זימנה במהמנותה, לפי שמי שיהיה בזמן הזה וישמור על כוח האמונה, וישמור את האמונה שלו ואת הביטחון והאמונה באשם, יזכה לאהו נהירו דחדווה דמרכה, יזכה לאור ההוא של שמחת המלך ברוך הוא, שאז ישמח השם במעשיו. ועל הזמן הזה כתוב, וצרפתים כצרוף את הכסף, פירוש שצרוף את ישראל, להסיר מהם את השיגים, כמו שמצרפים את הכסף. רצה לומר, אביא עליהם צרות, לחלות מהם את הפושעים ואת המורדים. אותה יהיו בעם ישראל, פושעים ומורדים. אותם הפושעים והמורדים, מתוך מעם ישראל, זה יהיו אנשים שהצטרפו לסדר העולמי. זה ערב רב שהצטרף לאידיאולוגיה של הסדר העולמי. שיבגוד בצור ישראל ובעם ישראל ובאינטרס של העם היהודי, והוא יחבור לאותם פושעים. אבל כדי להוציא את אותם פושעים ומורדים, שהם בעצם פושעים לא רק נגד עם ישראל, נגד האנושות כולה. ואז כתוב, ובחנתים כבחון את הזהב, וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. איך צורפים כסף? מתיחים אותו. כשמתיחים אותו, הוא הופך להיות נוזלי, מוציאים את הנקודות השחורות, מוציאים את הפושעים ואת המורדים, ואז הכסף הזה הוא מזוקק לארץ שבעתיים. ואפשר לקחת אותו ולעשות ממנו גביע לקידוש ולהבדלה בין ישראל לעמים, כמו שאנחנו עושים. אבל הקדוש ברוך הוא צריך להוציא את הפושעים והמורדים. לכן שימו לב, פחד זה כמו אש. והקדוש ברוך הוא משתמש בחרדה הזאת ובפחד הזה כדי לצרוף אותנו, כדי להתיך אותנו, כדי להסיר מאיתנו את הפושעים והמורדים. כפי שגם הזכרתי בפעם הקודמת,
אמרתי שבארץ ישראל באחרית הימים יהיה פחד גדול. הפחד יהיה אולי הגדול ויותר מכל העולם דווקא פה. אבל דווקא פה תהיה הצלה. לא יודע אם אתם יודעים, אבל כשיש שערה, אז אין השערה, זה המקום הבטוח ביותר להיות בו. למעשה אין השערה, זה ארץ ישראל, ואין השערה, זה ירושלים. כי גם הסדר העולמי רוצה את ירושלים כבירת הסדר העולמי. הם רוצים לנצח את הדתות, את העיר הדתות, את ירושלים שהיא מקודשת לשלושת הדתות, כביכול במגרש הביתי, ושם לכולן את בירת הסדר העולמי, ומכאן לעבור את ירושלים לבינלאומית, ומכאן לשלוט על כל העולם. יגר השם בך השטן הבוחר בירושלים, הלא זה עוד מוצל מאש. ושמתי ירושלים סף רעל, אומר הנביא זכריה, לכל האומות. אז כל האומות, מה זה כל האומות שאומר הנביא זכריה? אבל כל האומות, כן, אומר כל, את המילה כל. שאתו ש-70 אומות, 35 אומות כביכול שורשים, שמצד המזרח, שהם יותר הערבים והמזרחיים, ו-35 אומות שהם בעצם המערביים, הם יחברו יחד, סדר עולמי, לבוא לירושלים למלחמה. ובחנתים כבחון את הזהב, ואז הקדוש ברוך הוא יבחן אותנו, כי אז יהיו מלחמות. המלחמות הללו יטלטלו, כפי שאמרתי, הגמרא אומרת את זה במסכת יומא, שאמר רבי יהודה שעתידה רומי ליפול לפני פרס, ועם הרב עתידה פרש שתיפול לפני רומי, וזה יראה כאילו, זה יהיה טלטלה. לא שזה צודק וזה לא. הם שניהם צודקים, כל אחד נותן רק חלק מתוך התסריט. תשלימו, אז יהיה טלטלה כזאת של, כמו שלוקח את הרשת ומנער אותה ימינה ושמאלה, הקדוש ברוך הוא ינער, אדם שאוסף זהב על במקום שיש אבני זהב, ולוקח את החול, שם את הכל בתוך הרשת עם החול ואבנים, וככה מתחיל לנער. אז פעם אחת האסלאם ינצח, ופעם אחת הנצרות תנצח, והסכסוך הזה שיסכסך אותם, הקדוש ברוך הוא, את הסדר העולמי כאן, בסופו של דבר על רקע דתי, הם התחילו לחלות אחד את השני, אבל ברגע שפתאום האסלאם ינצח, יהיו אנשים שהחליטו, או, אולי זה האמת, ואז פתאום הצד השני, זה יתהפך לצד השני, ואז יהיו אנשים שיגידו, טוב, אז אולי זה האמת, וכך הקדוש ברוך הוא מנפה אותה, את הפושעים החוצה, אבל לא רק אותם, אלא בעצם יהיו גם אנשים שפשוט יצטרפו לסדר העולמי, ויגידו, רגע, רגע, בוא ניתן לדתות להרוג אחת את השנייה, ונצמיח את הסדר העולמי על גבם, ונטען שבעצם הדתות הן פושעות נגד המין האנושי. אבל למעשה הקדוש ברוך הוא צורף אותנו, כפי שאמרתי, צורפים כצורף לכסף, חנתים כבחונת הזהב. רצה לומר בהצהרות הבאות, אבחון את הנשארים, אם יעמדו באמונתם, כי הפחד הגדול שיהיה בארץ ישראל, יגרום להרבה אנשים שהולכים בדרכי טבע לברוח מפה, ישר לסכנה. מי שישאר פה זה אנשים שיחזיקו בהבטחה האלוקית, יחזיקו באמונה, יחזיקו בדברי הנביאים, ויאמינו שהקדוש ברוך הוא, יכולים לחסד, הבוטח בהשם חסד הסובבנו. לבטר דיינון אקטין מעט ריאל ישראל, ואחר שכל אלו הצרות התעוררו על ישראל, וכל העמים ומלכהון התעטרון כחד עלי הוא, וכל העמים ומלכהם התייעצו עליהם יחד, סדר עולם מחדש, כן? אומות המאוחדות, ומתארי כמה גזירים בישים, והתעוררו כמה גזירות רעות, כולו סלקה בעית אחד עלי הוא, כולם יעלו ויבואו בעצה אחת על ישראל, אומר הזוהר. ויתון אקטה על אקטה, בטרייתה משכחן כמייתה, ויבואו צרות על צרות, עד שהאחרונות משכחות את הראשונות. כדין התחזה, חד עמודה דאשה, קאים מעילה לתתה 40 יומים. אז יראה עמוד אחד של אש, שיעמוד מהשמיים עד הארץ, 40 יום לעיני כל העולם. וכל עלמין דעלמא חמאן לה, וכל העמים שבעולם יראו אותו. שימו לב, באוזימנה יתאר מלכה משיחה. בזמן ההוא יתעורר מלך המשיח לנפקה מגוג גינטה דעדן. אותו הזמן יתעורר מלך המשיח לצאת מגן עדן. מהו אתר דאיקרי כן הציפור, טוב, לא ניגע בזה, יש מקום איפשהו בשמי שמי שמיה שנקרא כן הציפור, במקום ההוא שנקרא כן הציפור, ויתאר בער עד הגליל. מלך המשיח
מתגלה בגליל. אולי נסביר את זה טיפ-טיפה יותר במדויק, כדי שאנחנו נחדד את זה. העמוד של אש שיראה 40 יום לעיני כל העולם, מהשמיים לארץ, משם יורדת נשמתו של מלך המשיח, שעד לאותו רגע הוא לא ידע שהוא מלך המשיח. ורק באותו רגע הנשמה הזאת יורדת מכן הציפור ומתלבשת על אדם שנמצא בעולם הזה. והתעורר והתגלה בארץ הגליל. והוא יומה דייפוק לתמן התרגז כל עלמה. וביום ההוא שמשיח יצא לשם התרעש כל העולם. וכל בני עלמה מתחבאים גו מארתי ותנרי ולא יחשבו להשתזבה. וכל בני העולם שהם יראו את העמוד הזה, ומעשה מלך המשיח יתגלה בגליל, הם יתחבאו במערות צורים ונקיקי סלעים. גם המאפיה תיכנס לתוך המקלטים שלהם שהם בנו לעצמם. לא רק בחוץ לארץ, לא רק באמריקה, עם כניסה ממיזורי ומעוד כמה מקומות אחרים שהם מצאו להם להיכנס למקלטים התת קרקעים, כשהם באו ורימו את אוכלוסיית ארצות הברית והשקו ב-50 מיליארד דולר בשנה, וטענו שהם עושים פרויקט להגיע לחלל של נאסה. בינתיים לקחו את הכספים הללו ובנו מקלטים תת-קרקעיים לאותם ימים, וחתמו חוזה עם הוליווד ועם דיסני, ונתנו לציבור לאכול קש, כאילו סוף סוף צריך לתת להם משהו. מה נותנים לציבור עבור התמורה הגדולה הזאת, עבור הכספים? אז בדרך של מרמה אפשר לומר שמה שהם עשו זה פשוט מכרו להם סרט, הסרט היקר ביותר בעולם, את ההזיה הגדולה ביותר בעולם, ועם הכספים הללו הם השתמשו כדי לבנות את המרתפים התת-קרקעיים שלהם כדי להימלט. אז לשם הם ימלטו. כן? אני רק יאמר ש... כן? וכל בני העולם, אולי רק כדי לחדד את זה, אני רק אומר עוד פרט אחד קטן שלא אמרתי. 1955, בוש האבא לקח נאצים, כפשוטו, לא נאצים, שהיה צריך להביא אותם, להסגיר אותם, ולהביא אותם למשפטי נירנברג לפני כן, ולא הובאו למשפט העמים על הפשעים בשואת אירופה. ומה שקרה זה ש... הוא לקח אותם, חלקם היה להם ידע רקטי, הם היו גרמנים שהתעסקו עם, לראשונה, לפני כל צבא אחר עם רקטות, וכן בריגול, ובוש האבא, שלא היה אז נשיא, אבל היו לו עסקי נפט עם היטלר, הוא היה עדיין אישיות חשובה בארצות הברית, הוא לקח אותם והביא אותם, שינה להם את השמות במבצע שנקרא פפר קליפ ב-1955, והם אותם שיסדו את נאסה ואת ה-CIA. אז אתם יכולים להבין שגם אם גרמניה נוצחה מיליטנטית, היא עדיין לא נוצחה קונספטואלית, והסדר העולמי שדיבר עליו היטלר הפך להיות סדר עולמי חדש עם שינוי ורסיה, במקום תורת הגזע של היטלר, שהגזע הארי הוא הגזע השליט, הגזע הנחיתי זה הגזע היהודי ועוד גזעים אחרים שצריך לדלל אותם. אז פה הדילול השתנה, אנשי ההון והשלטון והטייקונים ואנשים שהוכיחו את עצמם במלחמת ההישרדות, כי הם הרי מאמינים בהישרדות שמוצא אדם מהקוף, ודרווין צדק, ובעצם מלחמת המינים, אז החזק שורד כמו בג'ונגל, אז הביאו את זה לשדה האנושי, סוברים שגם פה בעצם החזקים זה אנשי ההון והשלטון, והנה דלת העם בחרה את מנהיגיהם ואת טובי האנשים שבהם, ואת אותם מדענים חכמים, כי צריך לשמור על החוכמה האנושית לעידן החדש ולעולם החדש שהם רוצים ליצור. הם עדיין לא יודעים שגם לאלוקים יש עולם חדש. סדר עולמי חדש אלוקי, שהוא רוכב על הסדר העולמי החדש שאותם רשעים מנסים להוביל בשליטתם או בשליטת החוצנים ששולטים עליהם. למעשה, כל בני העולם התחבאו כשמלך הם יראו את העמוד של אש הזה, וכל בני העולם התחבאו בתוך מערות ונקיקי הסלעים, כי לא יחשבו להינצל מחמת. ועל הזמן ההוא כתוב
ובאו בני אדם להתאמן ולהסתתר במערות צורים ובמחילות אפר מפני פחד אדוני ומהדר גאונו בקומו לארץ ארץ. פירוש בקומו לשבר את יושבי הארץ. מפרש מפני פחד השם, דה, ההוא, רגיזו, דכל עלמה. זהו הרעש והרעדה שיהיה בכל העולם. אגב, רק כדי באמת לחדד את הדברים, דעו לכם שאותם אנשי סדר עולמי שיכנסו לתוך אותם מקלטים שלהם, לפחות חלקם שם תהיה קבורתם. הרי יהיה רעש גדול ויהיו גם רעידות אדמה, ועלה בה רותחת מתחת לפני כדור הארץ, פשוט מתחת לארץ, תבקע ותציף את המקלטים שלהם, שם תהיה קבורתם, בור קרה ויחפרהו, יפול בשחר תפעל. כפי שאמרתי, הו רגיזו דכל עלמה, זהו הרעש והרעדה שיהיה בכל העולם, מפני פחד התעוררות מידת הגבורה, ומהדר גאונו, זה המשיח. מחמת גדולתו ורומותו של מלך המשיח, בקומו לארץ הארץ. אני רק עוד דבר אחד, רוצה לומר לכם שתדעו שכשמלך המשיח מגיע, הרי מדובר על טכנולוגיה מתקדמת שתופעל נגדו של אותם אנשי סדר עולמי. אנשי סדר עולמי, הם כנראה יש להם את הסודות שלהם, והסודות שלהם כנראה הם לא פשוטים. מדובר על אנשים מאוד חכמים להרשיע, וכנראה שמבחינה טכנולוגית הם מתקדמים מאיתנו לפחות באיזה 500 שנה, יש מי שטוען אפילו יותר, אבל לפחות 500 שנה. אנחנו צריכים להבין שמה שיקרה זה שאלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר, הם קראו ונפלו ואנחנו קמנו ונתעודד. אנחנו לא נלחמים, משיח בן דוד לא ילחם בטכנולוגיה מתקדמת, באמצעות טכנולוגיה מתקדמת. זאת לא השיטה שלו. דרכו של מלך המשיח היא שונה לחלוטין. הוא משתמש בשם השם המפורש. לא זה שאתם מכירים, אלא פשוט מאוד, יש לו את הסודות שלו, שבכל דור יש אחד שיודע את שם השם המפורש, המלא. ואין דור, לא אלמן ישראל, אין דור שנשק אטומי רוחני בנשמת כנסת ישראל, שאם יינתן רשות, אז יצאו אותם למדבב צדיקים שבזכותה עומד העולם, עם משיח בן דוד בראשם, וינטרלו את העולם. אין דור כזה. פשוט, אין דור כזה שאין למדבב צדיקים, אין דור כזה שאין אחד פוטנציאלי להיות משיח שעומד בראש עולם מדבב. פשוט לא ניתנת לו רשות, מן השמיים. כי לא הגיע זמן הגאולה. ואין לו רשות לפעול. אבל ברגע שתינתן רשות, ברגע שיגיע הזמן, ברגע שמלך המשיח מגיע, כן, אז כל העולם יראה. הוא יראה את העמוד של אש, הוא יראה את שיורד מהשמיים לארץ, ועם אותה נשמה, נשמת משיח יורדת, מתלבשת על אדם הראוי לכך, והופך להיות מלך, מתגלה בגליל. וכדיקום והתגלי בארד הגליל, כשהמשיח יקום מתגלה בארץ הגליל, ואמר, הטעם ששם הוא התגלה, המשיח בתחילה, מאיזו סיבה מתגלה דווקא בגליל? בגין דאי הוא אתר קדמה דהתחרבה בהר הקדישה. מכיוון שלפי שזה המקום הראשון שנחרב בארץ הקדושה, בארץ ישראל, מתי? כי משם מגלה נבוכדנצר, מלך בבל, סנחריב, מגלה את עשרת השבטים. מכיוון שמשם גלו השבטים, ומשם הגליל חרב תחילה, אז מנקודת החורבן שם מתחילה הגאולה, נקודת הצמיחה. שימו לב, כשלוקחים זרע וטומנים אותו באדמה ומשקים אותו, אז הוא נרכב ונרכב ונרכב ונרכב. וככל שמשקים אותו יותר, הוא עדיין נרכב יותר, וזה נראה כאילו הוא מגיע לאפיסת כוחו. באיזשהו שלב הוא נבקע לשניים, ואז כשנראה שהוא הגיע לאפס כוח, שם הוא מנביט. למעשה תמיד מעת שרי ליעקב ממנה יבשע, ותמיד כדי להפך את הקערה על פיה, כדי להפך את ההיסטוריה מירידה והשמדה עצמית לשינוי זווית של כל ההיסטוריה לגאולה, אז זה מתחיל מנקודת החורבן, ונקודת החורבן הראשונה
הייתה עוד הרבה לפני בית ראשון, בית שני ובית וגלות 70 שנה ובית ראשון, פשוט גלות עשרת השבטים. ובגין כך התגלית המן קדמה לכל אתר, לפירך התגלה שם תחילה לכל שאר המקומות. ומתאמן התאר קרבין לכל עלמה, ומשם, מהגליל, יעורר מלחמות על כל העולם. כן? משם מעורר מלחמות. לבתה 40 יומים, כן? ואחר 40 יום, אנחנו רואים שהעמוד הזה נמצא בין שמיים וארץ, 40 יום, עומד כך לפני כל מלכי העולם. בעמוד היקום מהראה לשמיה, אוקיי, שאותו עמוד יקום מהשמיים לארץ במשך 40 יום, כן, מה יקרה הלאה? זה יהיה לעיניהם של כל העולם. המשיח יתגלה, ואז המשיח יתגלה, רצה לומר, תתגלה נשמתו, כפי שאמרתי בתחילה, תתגלה נשמתו מתוך העמוד של אש. דבר ראשון, העמוד הזה עומד בין שמיים וארץ 40 יום. בתום 40 יום נשמת המשיח יורדת מאותו עמוד ומתלבשת באותו אדם שאז הוא יכיר בעצמו. כפי שמתרגם גם המתוק מדבש מהארמית לעברית. ואז המשיח יתגלה, רצה לומר, תתגלה נשמתו מתוך העמוד אש, שאז יכיר בעצמו שהוא משיח כנאמר לאל. למה זה מאוד חשוב לנו? כי שימו לב, היום הרבה אנשים אומרים, הנה המשיח פה, המשיח כאן, המשיח כאן, רבותיי. זה שטויות. והסיבה היא כיוון שהזוהר מסביר לנו מתי המשיח ידע שהוא המשיח. הוא ידע אך ורק שהעמוד האש עומד משמיים לארץ וכל עיני העולם נשואות אליו ורואים את זה ונכנסים לפחד נורא, ואז אחרי 40 יום שהוא עומד בין שמיים וארץ יורדת נשמתו של מלך המשיח באותו עמוד של אש, והיא מתלבשת על האדם הראוי, ואז נודע לו, ורק אז נודע לו שהוא המשיח. אז יקום מסתר מזרח חד כוכב, אז יעלה מצד מזרח כוכב אחד, אבל לפי שאתם ראיתם הוא עולה מצד מזרח, אבל הוא מגיע לאמצע הרקיע, כי אתם כבר קראתם את עמק המלך, וכבר ראיתם שעמק המלך מסביר שהוא מתמקם במרכז הרקיע. אבל איך הוא מתמקם במרכז הרקיע? הוא עולה ממזרח. כן? יעלה מצד מזרח כוכב אחד, והנה כוכב זה רומז על מלך המשיח, שיעלה מן המזרח. רבותיי, שימו לב, הנקודה היא כך, צריך להבין שמלך המשיח הוא אדם, אבל הנשמה שלו יורדת באותו עמוד, אבל יש לו גם כוכב בשמיים. והכוכב הזה, זה כוכב שכבר עכשיו אתם יכולים לראות שמדברים עליו בעולם. כבר עכשיו, אי הוא לא חזי, מזל החזי, הם לא רואים, אבל המזל שלהם רואה שהכוכב הזה הוא נגדם. הם רואים שהכוכב הזה, כן, עתיד להיפרע מהם, והוא בעצם יהיה נקודת הפאנצ'ליין שבסופו של דבר יחריב את כל הממלכה שהם רוצים לבנות. זה בעצם מזל של מלך המשיח ברקיע. יעלה מן המזרח, כן, אז שימו לב, יעלה מצד מזרח כוכב אחד, והנה כוכב זה רומז על מלך המשיח שיעלה מן המזרח, כמו שכתוב, דרך כוכב מיעקב, כפי שהקראתי לפני כן בפרשת בלק, שבלעם אומר, דרך כוכב מיעקב. וכבר קם שבט שהוא העמוד מישראל, כן? אותו שבט, אותו שבט זה בעצם אותו עמוד שהוא יעמוד מישראל. מלהת בכל גוונין, שיהיה מלהת בכל הגוונים. רצה לומר שיהיה כולל כל הספירות וכל הפעולות. צריך להבין, יש קדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות. אנחנו, יש פסוק שאומר, כי ירא שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. כמה אצבעות יש לנו? 10 אצבעות, ידיים. זה המשל. אבל הנמשל, אנחנו נבראנו בצלם אלוקים, כדי שנוכל להבין את הנמשל. הקדוש ברוך הוא ברא בעשר ספירות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, מלכות,
10 ספירות, 10 מאמרות, 10 הדיברות, 10 מכות במצרים, הסוד העשרוני של התנ"ך. כן, 10 דורות מאדם הראשונות נוח, 10 דורות מנוח עד אברהם אבינו, 10 ניסיונות מתנשא אברהם אבינו, 10 ניסיונות מתנשאים בני ישראל במדבר, 10 ניסים במקדש, דוד המלך עם נבל בעל 10 מטרים, מכוון כנגד 10 הספירות כדי שתצלח עליו רוח הקודש. כאן משיח בן דוד, הוא בא עם כללות כל הפעולות, שכביכול 10 ספירות זה מה שהקדוש ברוך הוא, דרכם הקדוש ברוך הוא פועל בעולם. הוא בא מכוח כל 10 ספירות. יש לו את כל הברכה וכל השפע של כל הגוונים, של כל סוגי הפעולות האלוקיות שיכול לפעול בעולם. ושבעה כוכבים אחרנין סנחרן לאו כוכבה. שימו לב, ישנם שבעה כוכבים שמסובבים את הכוכב הזה. זה קונסטלציה של כוכבים. וכוכב יעקב באמצע, שבעה כוכבים סביבו. הכוכבים הללו נלחמים בו. השבעה כוכבים הללו הם כוכבים של 70 אומות. ולמעשה אותם 70 אומות, מה שמגלה לנו פה הזוהר, זה שהמלאק באחרית הימים יצליח להסיט אותם 70 אומות שדיברנו עליהם לצידו, לכיוון הכפירה. ולמעשה כבר באחרית הימים זה מגיע למצב שבו כל אומות העולם חוברים יחד כדי להילחם במלך המשיח, או כדי להילחם בעם ישראל. למעשה שבע כוכבים, הקונסטלציה הזאת של כוכב יעקב באמצע ושבעה כוכבים שסובבים אותו, הם רומזים על 17 האומות למעלה, שהם הראשים של 70 שרי האומות. לכל אומה יש שר בשמיים, יש 70 אומות באופן כללי, ולכל שר יש לכל אומה יש שר, זה 70 שרים. השורשים שלהם, של אותם 70 שרים, זה 7 כוכבים. אותם 7 כוכבים שהם בעצם, כפי שהוא אומר כאן, הם רומזים 7 שרי האומות למעלה, שהם הראשים בין שרי ה-70 אומות, והם הנבחרים מביניהם. והגיחון בקרבה בכל ציטרין תלת זמנין ביומה עד 70 יומין. הם יעשו מלחמה מכל הצדדים עם הכוכב 3 פעמים ביום. למה? כנגד 3 תפילות ביום. כי הם באים לנטרל את הכוח הקדושה. ועם ישראל הם למעשה מתפעלים 3 תפילות ביום. הם, הכוכבים הללו תוקפים את הכוכב הזה 3 פעמים ביום, 70 ימים, עד 70 ימים. זאת אומרת, כנגד 70 שרים. ועניין הגימל פעמים הם נגד גימל תפילות, וה-70 יום כנגד יום לשר, כן? 70 ימים. וכל בני עלמה חמאן, וכל בני העולם יראו את זה, וכמובן הם יהיו בבהלה גדולה מאוד. והוא כוכבה, שימו לב גם כמה הזוהר מעריך לדבר על הכוכב. עד שבכלל אנשים באים ואומרים, סליחה, רבנים, אתם אולי בעלי תשובה, ואתם אולי לקחתם את זה מיוטיוב, ואולי אתם לקחתם את זה מכל מיני קונספירטורים, ואולי לקחתם את זה, רבותיי, הספר הזוהר הוא ספר עתיק יומין, נכתב על ידי רבי אבא, והספר הזה היה גנוז 1,000 שנים, אבל למעשה ספר נכתב לפני בערך 1,800 שנה. והסודות הללו נכתבו עוד הרבה הרבה לפני שבכלל אומות העולם התחילו לדבר על הכוכב הזה באחרית הימים, על ניבירו ביוטיוב. והאו כוכבה יגיח באו קרבה. והכוכב הזה, כן, אותו הכוכב, דהיינו הכוכב של המשיח, יעשה עמהם מלחמה, אותו כוכב יעקב. בתסין בנורה, בלפידי אש, מצד הגבורות. מלהטין מנצצין לכל איבר, מלהטין ונוצצין לכל איבר, כן, והוא בעצם, ובטש בו, והוא מכה בהם. עד דבלעלון בכל רמסה ורמסה, עד שבולע אותם בכל ערב וערב, כן, כי בלילה אוסף כוחותיו, הוא לא נלחם בלילה, זה זמן החושך, זה זמן של כוחות האופל, הוא לא נלחם בהם בלילה, הוא אוסף את כוחותיו אליו, ואינו עושה מלחמה מפני שהם שולטים בלילה. וביום הפיקלון ובבוקר, שאז מידת החסד גובר,
אז הוא מוציא אותם את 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 ה את ה את, ה, את כוחותיו מקרבו, וגיחון קרב על העניין בכל עלמה, והם יעשו מלחמה לעיניהם של כל העולם. וכן בכל יום עד 70 יומים, וכן יהיה בכל יום עד 70 יום, כנגד 70 שרי אומות העולם, יום לשר. ולבטר 70 יומים, אחרי אותם 70 ימים, התגניז ההוא כוכב. אחרי אותם 70 יום, הכוכב הזה נגנז, וגם המשיח נגנז, כן? עד תריסר ירחי. והתגנז המשיח י"ב חודשים בסוד העיבור. ושימו לב, אני לא אכנס כאן לכל הסודות של הזוהר, מפרש, אני רק אומר את הדברים הפשוטים, את פשטי הזוהר. והתהדר הו עמודה דאש הקדים מלקדמים. ושוב פעם אנחנו נראה לעיני כל העולם, יחזור אותו עמודה הוא כמו מקודם, ובו יתגנז משיח, ובו ייכנס המשיח לתוך העמוד, בהו עמודה, לא יתחזי, ואותו העמוד לא יראה, הוא פשוט עולה כמו מעלית השמיימה. ואני אסביר את זה לרגע כדי שאתם תוכלו להבין, שימו לב. בפעם הראשונה כשמתגלה אותו עמוד של אש, יורדת נשמת המשיח, לא גופו, נשמתו יורדת. מתלבשת על אדם שנמצא פה ראוי. ואז הוא יודע שהוא המשיח. אחרי כל התהליך שדיברנו, כן, של מלחמת הכוכבים הזאת, שאנחנו יראה לעיני כל העולם, שוב פעם יתגלה אותו עמוד, ושוב פעם, ואז המשיח בגופו, כי הוא כבר, נשמת משיח התלבשה בו, הוא עולה בתוך העמוד הזה בגופו השמיימה. ל-12 חודש, הסתלקו לי למשיח באו עמודה לגום רקיע. אחר י"ב חודש יעלו את המשיח באותו העמוד לרקיע, כן שעלה משה לרקיע, והיה שם 40 יום. אז משה רבנו היה לרקיע והיה שם 40 יום, וכך עולה משיח בן דוד, באותו עמוד, בגופו, הוא עולה כמו משה. גם משה עלה בגופו. הוא לא עלה בנשמתו לבד, לא התנתקה ממנו נשמתו של משה ועלה למרום, אלא בגופו הוא עולה באותו עמוד, ותמן יקבל תוקפה. ושם משיח בן דוד מקבל תוקף של גבורה ועטרת מלכות. וכן, ציין אורנה, בנו ציון, במלך שלמה, באתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו, אז מביא הזוהר פסוק שהוא מתעתר, אותו המשיח בן דוד מתעתר בכתר מלכות ובגאורה, וכדנחית התחזהו עמוד הדאשה כמלקדמי לעיני כל ישראל. ופעם שלישית, מתראה שוב פעם העמוד, יורד מלך המשיח בעמוד של אש בגופו, מוכתר במלכותו ובגבורתו. וכשירד לארץ, יתראה שוב אותו עמוד האש כמקודם לעיניים של כל העולם, זו פעם שלישית, והתגלה לבתר משיח והתכנסו לגבי אמין סגיעין, ואז כל אומות העולם התכנסו למלחמה נגדו. ואחר כך התגלה המשיח, התקבצו עליו עמים רבים בסדר עולמי, ויתאר קרבים בכל עלמה, ויעשה מלחמות בכל העולם. מטרתו של מלך המשיח זה לא להיות מלך. הוא נוטל את המלכות מבני אדם שפשעו כשהם מלכו. וכל בני אדם, המלכות אינה ראויה להם, ואינה ראויה שתהיה בבני אדם. ופשוט מאוד, הוא מוכיח אותם על זה. נוטל מהם את כל המלכויות, והוא לא רוצה לבלוע לעצמו את האור ולהיות המלך. לא זאת כוונתו של מלך המשיח. משעבד מלכויות כדי להחזיר את המלכות לבורא עולם. והשם למלך הכל הארץ, והיום השם אחד ושמו אחד. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך. השם מלך גאות לבש. המלכות ראויה לקדוש ברוך הוא בלבד. איננה ראויה לבני אדם. אתם יכולים לראות מסביב ולראות במשך כל ההיסטוריה מה קרה כשבני אדם מלכו. איך כשהם מלכו, אז פתאום עלה להם אדם לראש, פתאום החליטו לפשוע ולעשות, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אין מלכות שאיננה פושעת ואיננה רוצחת אנשים חפים מפשע כדי לקונן מלכות. עם הרבה סודות והרבה תככים והרבה תכסיסי מלכות והרבה תכסיסי מלחמה והרבה פוליטיקה והרבה רוע. למעשה משיח בן דוד נוטל את כל המלכות מבני האנוש שאיננה ראויה להם, והוא מעביר אותה חזרה לקדוש ברוך הוא. לכן באמת, כפי שכבר הזכרתי באחת מההרצאות שלי, לא כתוב שמלך המשיח יהיה מלך משיח לעולם. כתוב, ודוד עבדי נשיא בתוכם לעולם. אבל
המלך המשיח הוא מלך זמנית כי הוא משעבד מלכויות, אבל הוא נותן לקדוש ברוך הוא את המלכות, והשם הוא מלך לעולם. השם ימלוך לעולם ועד. ובאו זימנה, באותו זמן שמלך המשיח יורד במלכותו ובגבורתו ויבואו אומות עולם להילחם בו עם הטכנולוגיה המתקדמת, הוא ינצח אותם עם חוכמה אילאה, עם חוכמה אלוקית, שהיא more advanced, היא הרבה יותר מתקדמת מהחוכמה של החיצונים שקיבלו האילומינטי מהשדים שהם מתקשרים איתם. כי בסופו של דבר הם מתקשרים עם ברואים, ברואים כאלה, ברואים אחרים, אבל מלך המשיח מתקשר ומקבל את כתרו ואת מלכותו מהבורא שברא אותם, שברא גם את היצורים האלה וגם את היצורים האחרים וגם את, את כל ה... ולמעשה האינטליגנציה שלהם תחשב לאפס אפסים לעומת האינטליגנציה האלוקית שיציג מלך המשיח, כי הוא יחזיר את הטילים המתוחכמים שלהם להתפוצץ במקום שיגורם על ידי שם השם המפורש. כל חוכמתם תתבלה, כל הטכנולוגיה וכל הקדמה שמנסו כנגד מלך המשיח לא תצלח, ולמעשה באו זימנה יתאר קודשא בריחו בגבורתי לכל עלמין דעלמה. ובזמן ההוא התעורר הקדוש ברוך הוא להראות גבורתו לכל העמים בעולם. אני רק כדי לה, מה זה התעורר הקדוש ברוך הוא להראות גבורתו לכל העמים בעולם? אתם יודעים, יש הבדל בין מלחמה לקרב. וכתוב על אותם ימים שהקדוש ברוך הוא יתגלה וילחם כיום ילחמו ביום קרב. אומר המלבים בזכריה, מה זה כביום קרב? כשאדם, יש הבדל במלחמה כשאדם שולח טילים ארוכי טווח לבין יום קרב, שזה קרב פנים אל פנים. קודם תהיה התגלות אלוקית. וכאן מדובר על כיום ילחמו ביום קרב. ובזמן ההוא התעורר הקדוש ברוך הוא להראות גבורתו לכל העמים בעולם, ומלכה משיחה התיידע בכל עלמה, ואז מלך המשיח ינודע בכל העולם. וכל מלכים דעלמה, כל מלכי העולם יתארון להתחברה לאגחה קרבה בה, וכל המלכים שבעולם יתעוררו להתחבר יחד לעשות עמו מלחמה נגד מלך המשיח, כן? לפי שהאומות הן מהגבורה, והגבורה מתעוררת אז, לכן אינם מתבטלות מיד. אלא הן מתעוררות, מעוררות את עצמן להתגבר, והקדוש ברוך הוא חפץ בזה, שהם יתגברו בכל כוחם כדי להראות את גבורתו העליונה על גבורתם של כל יצורי אנוש ושל כל הברואים. והקדוש ברוך הוא חפץ בזה להראות גבורתו. ושימו לב, ופה יש כאן משהו מאוד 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 חשוב, והוא, וכמה מפריצי יהודאין התהפכו לאהדרה לגבייהו. מה זאת אומרת? וכמה מפריצי ישראל, מהערב רב שבישראל, התהפכו והשתמדו ויחזרו והתחברו אל הגויים. הם התחברו אל הערב רב. הם התחברו, זה הערב רב, התחברו לשוש קליפת הבלה. והם יבואו להילחם נגד מלך המשיח. ויתון אימהון לאגחה קרבה על מלכת משיחה. ויבואו עמהם לעשות מלחמה על מלך המשיח, כדין התחשך כל עלמה 15 ימים. בתקופה הזאת, בדיוק, העולם יחשך ל-15 יום, כן? 15 יום, וסגין מעמד ישראל, יהון מתין בארוך השוחה. הרבה מישראל, זה כמו מכת החושך שהייתה במצרים, שם היא הייתה אומנם 3 ימים, אבל כאן זה יהיה 15 יום. והרבה מעם ישראל ימותו באותו החושך, ומיתתם תהיה כפרתם, ויקומו בתחייה. אבל הם לא כמו אותם שנזרקו לחוץ, כמו אותם ערב רב שהלכו ונלחמו לצד הסדר העולמי, שאותם אלה אין להם, והיו לדרעון עולם, תולעתם לא תמות, וישמו תכבה והיו לדרעון עולם. ועל דקטיב, כי הנה החושך, אותו חושך, כי הנה החושך יחסי ארץ וערפל לאומים. והנה יהיו כאן שני צירופים לישראל. אחד מצער המלחמות, כן? והבית מהפרוצים שישמדו והתהפכו לאויבים. כן? אז הצער הזה של יהיה צער כפול, מצד אחד זה בגלל צער המלחמות שיהיו, וזה בעצם כפרה.
כדי לזכך אותנו לעולם חדש ולהכין אותנו לעולם של תחיית המתים, חלק מה... כן? והבית מהפריצים שהשתמדו והתהפכו לאויבים, שגם זה יצר, והם יבואו להילחם נגד מלך המשיח, ולמעשה אותם אלה, ודאי, אין להם חלק לעולם הבא. עד כאן רבי שמעון בר יוחאי בפרשת שמות, כפי שאמרתי, מדף זין, דף ח' עמוד א', ועוד מקום אחר, כותב רבי שמעון, ואומי לון קודש בריחו לאברה מלכו חייבה ימין על מה, על ידה דמשיח לנקמה נוקמין די ישראל, ונשבע להם הקדוש ברוך הוא לישראל, שהוא יעביר ויבטל את מלכות הרשעה מן העולם, על ידי המלך המשיח, וינקום את נקמתם של ישראל. ממי? וכל עינון, מאותם שיצרו להם, אבל מאותם שיצרו להם יצרו בעצם לכל העולם כולו, הגאולה של כל האנושות כולה, כפי שאמרתי, המסר של עם ישראל, אל תחשבו שהמסר של התנך או המסר של היהדות הוא מסר לאומני, הוא לא רק מסר לאומני, הוא אולי גם מסר לאומני, אבל למעשה הגאולת האנושות כולה היא דרך עם ישראל, היא דרך עם ישראל, דרך משיח בן דוד, דרך עם ישראל לכל האנושות כולה מידי כוחות הרשע. הבשורה היא בשורה אוניברסלית, היא לא בשורה פשיסטית לאומנית, היא באה בכלים של דרך יחיד, משיח, דרך כלל ישראל, עם ישראל, אתם עדיין עם השם ואני אקל, כי אי אפשר להתחבר אל האלוקות אלא דרך העדים, אתם עדיין, עם ישראל, למדתם במעמד הר סיני, אתם קיבלתם תורה, אתם קראתם איתי ברית במעמד הר סיני, רק דרככם, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יודע את אומות העולם. ואומי לון קודש בריחו לאברה מלכו חייביה מן עלמה על ידה דמשיח ולנקמה נוקמין דישראל. נשבע להם הקדוש ברוך הוא שהוא יעביר ויבטל את מלכות הרשע מן העולם על ידי המשיח וינקום את נקמתם של ישראל. יש גם פסוקים מפורשים, כי יום נקם בליבי ושנת גאולי באה, כן, וכולי, פסוקים מפורשים שהקדוש ברוך הוא הולך לנקום, נשבע השם לישראל שהוא הולך לבטל את מלכות הרשעה מן העולם. וכשאנחנו מתפללים בתפילת עמידה, מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותמגר ותחלם ותחיים ותשפילים, תדעו למי אתם מכוונים. אתם מכוונים למלכות רומי, אבל מלכות רומי, בואו תבינו, זה סדר עולמי חדש, זה לא מה שאתם חושבים, זה לא הנצרות כבשה את רומי הפגנית העתיקה, אבל רומי החריב את בית המקדש. לא, יש לנו עסק, אנחנו עדיין למלכות, מלכות אדום, מלכות רומי הרשעה, מלכות הרביעית, כפי שאתם יודעים, בבל, פרס, יוון, רומא, שהחריבה את בית המקדש במחרשות של ברזל, לכן נקראת מלכות הברזל, ואנחנו עדיין בגלות אדום, עדיין מלכות רומי הרשעה, ולכן תדעו שבאמת הסדר העולמי החדש, הם מאמינים בלוסיפר, הם פגנים, הם אליליים, זה לא בהכרח הנצרות. למעשה, כפי שאמרתי, הוותיקן נכבש על ידי האילומינטי. ויש שם החלפת משמרות, מה שנקרא. יש מי שגם טוען שכבר מעיקר הנצרות הייתה, הנצרות הקתולית הייתה אילומינטי, כבר מראשית, אפילו בעצמו, ישו בעצמו היה כזה. אבל גם מי שאומר שזה לא ככה, כל פנים, צריך להבין דבר אחד, רומא נכבשה על ידי הנצרות וכרגע היא כובשת חזרה את הוותיקן, ובכלל היא רוצה למחוק את כל הדתות האחרות וליצור דת עולמית אחת וממשלה עולמית אחת. כן, אז יש להם כל מיני שיטות איך לעשות את זה ואיך להגיע לזה. וכל עינון, אבל שימו לב, וכל עינון אז הקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל שהוא יעביר את מלכות הרשע מן העולם וינקום את נקמתם של ישראל. וכל עינון תבען זמין קודש בריחו למבד לעמה. וגם נשבע להם הקדוש ברוך הוא שכל אותם הטובות שהבטיח לישראל שהוא עתיד לעשות לעמו. כן? ואומר הזוהר שהעניין של השבועה שנשבע השם לישראל זה ששוב לא יוכלו המקטרגים לקטרג על ישראל יותר, כפי שהיה עד כה.
זה זוהר פרשת שמות. אני להראות לכם זוהר נוסף ששוב פעם בפרשת ועירה דף קוף יוטט עמוד א', הוא כותב ומוסיף לומר מה שיהיה אחר הזמן הזה, ואמר וחד כוכבה מסתר בסתר בדסתר, סליחה, בסתר מזרח, בצד מזרח, וכוכב אחד מצד מזרח שהוא כינוי למלך המשיח שיעלה מן המזרח, וכוכב של מלך המשיח, לפי שם מה שכתב דרך כוכב מיעקב וקם שבט בישראל, פירש את תרגום כד יקום מלכה מיעקב ויתרבה משיחה מישראל, הרי שהמשיח נקרא כוכב והוא יעלה מן המזרח שהוא מידת יעקב, ויבלה שבע כוכבים מסתר צפון, ויבלה ויבטל שבע כוכבים מצד צפון, שהם רומזים על 17 אומות למעלה, שהם שורש של ה-70 אומות, שכולם הם שרים שמאליים, המושרשים מצד צפון, שהוא השמאל. ושלהובה דאש האוקמה, ושלהבת של אש שחורה, כן, שזה מרמז על מידת הדין הקשה, תהה טליה ברקיע 60 יום, תהה תלויה ברקיע 60 יום, ואחר כך נדבר על עוד 10 ימים נוספים, סך הכל 60 ימים, ובאותו הכוח תעשה נקמות, נקמות, וקרבין יתארון מעלמה לסתר צפון, והמלחמות יתעוררו בעולם לצד צפון, דהיינו מכוח מלחמות של השרים השמאליים, שמהם ובהם מסכסכם הקדוש ברוך הוא. לא די שהם יבואו לכם ולכם עם כוכב יעקב, פה מחדש לנו הזוהר שהם גם מסתכסכו בינם לבינם. וטרן מלאכין יפלון בינון קרבין. אם אתם זוכרים, כן, הוא כותב כאן ששני מלאכים יפלו וימותו באותם המלחמות. צריך להבין מי זה אותם שני מלאכים שימותו באותם המלחמות. אבל מי שזוכר את ההרצאה הקודמת שלי וסיפרתי על התוכנית הרשע של אלברט פייק שכתב ב-1898 או 89, לא בדיוק זוכר, את הספר Moral and Dogma של אלברט פייק, הוא כותב כביכול מנבא את העתיד אבל בעצם מסרטט אותו, והם בעצם פועלים על פיו. זאת התוכנית אב שלהם, זה הבלופרינט שלהם. וכפי שאמרתי, הוא כתב שבהתחלה תהיה מלחמת עולם, מלחמת עולם ראשונה. זה היה, הוא כותב את הספר שעוד לפני מלחמת עולם ראשונה. ומיד אחרי זה יקומו איחוד האומות, שזה, כן, וגם יקום הגוש הקומוניסטי. ואז תהיה מאזן אימה בין הגושים, בין ברית נאטו, ברית ורשה, כן, בין הגושים הקומוניסטיים והעולם החופשי. והמערבי, ומיד אחרי זה תפרוץ מלחמת עולם שנייה, ואז איחוד הלאומים יהפוך להיות האומות המאוחדות, הוא כותב, ותקום מדינה יהודית במזרח התיכון. ואז הוא אומר שבעצם מה שיקרה זה שתפרוץ גם מלחמת עולם שלישית, אבל איך היא תפרוץ? יש תהליכים. קודם כל יהיו הרבה מערבולות סביב דמשק, סביב סוריה, כן? אגב, דמשק בתפחות האותיות זה מקדש, עתידה ירושלים להתפשט עד דמשק, ואגב, גם דמשק וגם בכלל סוריה היא אחד מכיבושי דוד המלך. אבל למעשה, יהיו וורטסיס, מערבולת של מלחמות סביב, סדר עולמי הרי מנסה כל הזמן לערער את היציבות של כל משטר, כדי ליצור ממשלה עולמית, אז הוא רוצה להפיל כל משטר יציב, וכל שלטון, כל אומה, כל מדינה, הוא לא רוצה שהמדינות תהיו עציבות, הוא רוצה למוטט אותם, שלא יוכלו לספק לאזרחים שלהם, שלא הוכיח כביכול את כישלונם של המדינות, ולמוטט אותם כלכלית, וליצור יציבות שלטוני. אז בעצם האנרכיסטים בכל מקום. הוא רוצה בעצם בסופו של דבר ליצור את המערבולת הזאת סביב דמשק, ומשם להעביר את הוורטסיס, את המערבולת הזאת, האי הציבות הזאת לירושלים, שנאמר, ושמתי את ירושלים סף, אני אומר את זה, אני מוסיף מסחריה, זה תואם, זאת הכוונה שלהם, אז הם פועלים לפי זה. אז הקדוש ברוך הוא שם להם ג'וק בראש, כי לב שרים ביד השם ולמלכים ביד השם, הוא מוביל אותם לסופם ולקיצם כדי ליפול על אדמת ישראל, כפי שכתוב בזכריה. אז פשוט הם יבואו, פשוט ירושלים ספרה לכל האומות, הם יבואו לירושלים, יצבו על ירושלים.
אני גם בארתי שיש שלושה פתחים לגיהנום, אחד מהם במדבר, קורח ועדתו, משה אמת ותורתו אמת, האדמה פתחה את פיה, ואיך אומר משה, משה רבן אומר לקורח ועדתו, אם בריאה חדשה עברה השם, אז השם שלך, אני כן, אז תדעו שלא מליבי, לא מליבי אני עושה את זה. אז האדמה פתחה את פיה ובלעה את קורח ועדתו במדבר. והפתח השני זה בים, אנחנו יודעים לפי המדרש שזה מדובר על 4,000 מייל מארץ ישראל, שזה בעצם משולש ברמודה, מי שינסה למדוד את הדברים, זה, הוא יוצא כבר מצר הג'יברלטר, החוצה מהים התיכון לכיוון משולש ברמודה. והפתח השלישי זה גיא בן הינום, זה בעצם המקום שבו עובדו מלכי ישראל הרשעים, מלכי עובדי עבודה זרה, עבדו שם את הבעל וגיא בן הינום, זה פתח לגיהנום מירושלים. למעשה, שני מלאכים, הם עתידים, בסופו של דבר אומר אלברט פייק, הם יבואו אומות העולם, כאילו, יצבוע לירושלים, אבל מה שיקרה זה שהדתות יסתכסכו ביניהם, האסלאם והנצרות. ואיך אומר אלברט פייק, אנחנו ניתן להם להסתכסך ולהילחם אחד בשני, כי כל אחד מהם רוצה את ירושלים הקדושה לעצמו. ואנחנו הדת השלישית, את השלישית, האוויר באש וצרפתים כי צרוף את הכסף, אנחנו נראה את הטלטלה הזאת בין האסלאם לנצרות, לנצרות לאסלאם, אבל שימו לב, אבל הנקודה היא שהם ישפכו את דמם אחד שיש אדמת ישראל, כי אנחנו יסכסך אותם. וזה מה שכתוב, וטרן מלאכים יפלון בעינון קרבין, ושני מלאכים ימותו, יפלו וימותו באותה המלחמות. אבל הסדר העולמי רוצה אחר בסדר שבר לבוא ולהאשים את אותם דתות, שהם עושים פשעים נגד האנושות והם גורמים לשפיכות דמים, וכביכול לבוא כפתרון של שלום וליצור את הסדר העולמי כאן בירושלים ולמלוך מבחינת אנה המלוך. והזדווגון כולו המאיה על ברטה דעקב להתחי עלי מעלמה, ואחר כך התחברו כן כל העמים ויעשו עצת שלום ביניהם לקום על ביתו של יעקב, שכנסת ישראל לדחותה מן העולם וירצו להשמיד את ישראל. על האוזים נכתיב, ועל אותו הזמן כתוב, ועת צרה היא ליעקב, אבל לא יבואו לשבר. הם לא יצליחו בעצם להשלים את משימתם. הם לא יצליחו כאן, הם יצליחו לסכסך את הדתות האחרות, הם יצליחו להפיל את שני המלאכים, אבל למעשה כשהם יבואו בסופו של דבר כביכול בהצעת שלום, ולומר, יקים את הסדר העולמי, וירושלים כאן כדי לשבור את הדת היהודית ולהשמיד את ישראל, כאן הם לא יצליחו. באו זימנה על אותו הזמן כתוב, ואת שרי ליעקב, אבל ממנה יבשע. אבל לא יבואו לשבר, אלא הוא ממנה יבשע, שאחר כך תהיה הגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן. אני רוצה רק להדגיש אולי כמה דברים שלא הדגשתי מספיק. כשאני אומר שהסדר העולמי קשור לחוצנים, חיצונים, ואנשים שואלים אותי, רגע, אתה איש, אתה אדם דתי, על מה אתה מדבר בדיוק? מה, יש חוצנים, יש חיצונים? רבותיי, הזוהר בעצמו מדבר על שבע ארצות מתחת לאדמה. הוא מדבר על כך שהאדם הראשון, אחרי שהוא חטא, כן, הקדוש ברוך הוא גירש אותו מהתבל, מהמפלס שבו אנחנו נמצאים פה, לארץ, שזה המפלס השביעי למטה. ושם האדם הראשון, זה מידת הדין, שם יש חושך ולעת החרב המתהפכת ומזיקים, ופשוט מאוד האדם הראשון נבהל ועשה מיד תשובה, והעלה אותו הקדוש ברוך הוא מארץ לאדמה, שזה עדיין למטה, זה מפלס אחד יותר למעלה, ובאדמה שם, כן, נודו קין והבל ורצח קין את הבל, וזה כתוב פסוקים מפורשים שאומר, כן, אומר קין, כי נא ונא דהה בארץ, כי הקדוש ברוך הוא סלק אותו מהאדמה, מוריד אותו לארץ בגלל החטא שלו, כן, נא ונא, הוא אומר שסילקת אותי מעל פני האדמה להיות נא ונא בארץ. ולמעשה קין עושה שם תשובה ומלא אותו הקדוש ברוך הוא לארכה, שזה מעל האדמה.
למעשה שם נולדים לאדם הראשון, שהוא מזדווג שם עם, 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 עם יצורים, גם עם, עם חווה, אבל גם עם כביכול נקבות אחרות שמצאות שם, ונולדים לא כפי שמתאר הזוהר, יצורים אחרים. אחרים שנראים עם עיני טיפה ועם ראש טיפה, ואנחנו קוראים להם הגרייז, אבל האפורים, אבל הם בעצם נמצאים באדמה. ואני לא רוצה להרחיב יתר על המידה ולהמשיך הלאה לתאר לכם, אבל רבותיי, לדברים האלה, קודם כל, דברי רבי שמעון בר יוחאי נאמנים עליי לחלוטין. אחרי שרבי שמעון בר יוחאי אומר שיש יצורים מתחת לאדמה, והם מאוד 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 חכמים, והם מאוד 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 חכמים בחוכמה של העולם הזה, אבל אין להם אמונה, כי הם בעצם יצורים שנוצרו בדרך של חטא, תוצאה של חטא. אז תבינו שהם מדובר כאן בסוג של שדים. ויש שדים מוגלמים. שדים מוגלמים, כן, יש כזה דבר. העולם המודרני קורא לזה חוצנים. מה זה משנה, איך תקראו לזה? שדים מוגלמים. ככה הם נראים. יש כל מיני צורות של יצורים. הזוהר מרבה לתאר אותם, אני לא נכנס לזה. ולמעשה, רק לידיעתכם, אני טיפ טיפה אתן הרחבה. נכון, מלחמת העולם השנייה הסתיימה. וזה נראה כאילו שגרמניה נוצחה, ואכן, כפי שאמרתי, היא נוצחה מיליטנטית, אבל היא לא נוצחה מיליטנטית. אמרתי, קונספטואלית היא לא נוצחה, אבל מיליטנטית היא נוצחה, אבל זה, עוד פעם, גם כן לא, אני לא חותם על זה 100% שהיא נוצחה, זה ההיסטוריה שאתם מכירים, היסטוריה שסיפרו לכם. ההיסטוריה האמיתית, שגם נעלמה מרוב הציבור, נמשכת. מלחמת העולם השנייה אומנם מסתיימת ב-1945, וב-1946 משפטי נירנברג, אבל ב-1947 אחד מהגנרלים, שזה אדמירל ריצ'רד בירד, הוא אדמירל בחיל האוויר האמריקאי, באיירפורס, טס מעל אנטארקטיקה. והוא, תוך כדי טיסה, הוא רואה באנטארקטיקה, בתוך השלג האינסופי, בונקר שנראה בצורה של קוואסטיקה, שנראה בצורה של צלב קרס. הוא מבין שהגרמנים נמצאים באנטארקטיקה והם השיגו את האמריקאים להגיע לאנטארקטיקה. והם עדיין נמצאים שם. הוא בא ומדווח לנשיא ארצות הברית ששולח אותו למבצע. למבצע החיסול של הגרמנים. הוא לוקח איתו כוח צבא מאוד גדול, כ-5,000 חיילים. הוא לוקח איתו ספינת מלחמה, הוא לוקח איתו מטוסים, לוקח איתו צוללות, ולמעשה הוא לא מספר את האמת לעם האמריקאי. יש רעיון איתו, אפשר לראות את הרעיון איתו עם אדמירל ריצ'רד בירד, ישן מאוד, משנת 1947, כשהוא עומד, זה שחור לבן, מאוד ישן, אבל זה עדיין מופיע ביוטיוב, אפשר לראות את זה, והוא מדבר אל הקהל האמריקאי ואומר להם שהם הולכים לעשות אקספדישן, שזה בעצם איזשהו לקחת את הצבא האמריקאי לתנאי שלג, וכביכול רוצים לראות בתנאי שלג איך הצבא האמריקאי עומד בתנאי שלג. זה סוג של אימון וסוג של גם כן לחקור את אנטארקטיקה ואת האוצרות טבע שבה לטובת העם האמריקאי. ולמעשה זה היה סיפור כיסוי, כי המטרה הייתה ללכת ולחסל את הגרמנים שעדיין נמצאים באנטארקטיקה. כשאדמירל ריצ'רד בירד הגיע לאנטארקטיקה, הוא כותב ביומנים שלו את כל ההמשך. הוא גם התאבד אחר כך. ומה שהוא כותב ביומנים שלו, והעדויות שיש לנו מאותה מלחמה שנערכה באנטארקטיקה, היא שהגרמנים עצמם הגיעו כבר לטכנולוגיה מאוד מאוד מתקדמת. הם הגיעו למצב שבו כבר ב-1945, הם יצרו את הפרוטוטייפ, הם יצרו את הצלחת המעופפת הראשונה, שהיטלר גם כן עסק בטכנולוגיה מתקדמת, וניסה כצבא יחסית קטן, צבא גרמניה, לנצח את הצבאות הגדולים של רוסיה ואמריקה, על ידי איכות ולא על ידי כמות. הוא הבין שהוא לא יוכל לנצח כמותית את הצבאות הגדולים ממנו. לכן הוא ניסה ליצור צבא איכות. והוא חיפש כל הזמן טכנולוגיה מתקדמת,
אבל יותר מזה גם הכניס מדיומים ומיסטיקנים לתוך הצבא שלו. הוא הקים איזושהי יחידה מיוחדת של יחידת מיסטיקה מיוחדת בתוך הצבא שלו. אני לא אכנס לכל השמות כי לא כולם זוכרים הכל, אבל בסופו של דבר זה היה הרעיון. ומה שקרה זה שהוא חיפש כל הזמן, הגרמנים יש להם את האמונות, את סט האמונות שלהם ואת המסורות שלהם. למעשה רק שתדעו שהיטלר נחשב ל... אם אך שמושב זיכרון, נחשב לנביא, איזה מנהיג דתי בסופו של דבר של גרמניה באותם שנים. הוא סבר שהייתה בעבר הרחוק ציוויליזציה שנקראת אטלנטיס, ושהיא הייתה יותר מתקדמת מהציוויליזציה שלנו, והוא חיפש אותה כדי לקחת ממנה טכנולוגיה מתקדמת, כדי לנצח את צבאות העולם וליצור סדר עולמי. כמו קרא לזה, לא סדר עולמי חדש, כפי שיצר המערב אחרי מלחמת העולם השנייה, אלא סדר עולמי, שבו גרמניה שולטת על כל העולם. ולמעשה מה שקרה זה שהייתה איזושהי צלחת מעופפת שהתרסקה. עוד הרבה לפני רוזוולט, הרבה לפני שהתרסקה צלחת מעופפת ב-1947, כשאמריקאים עשו ניסוי בניו מקסיקו, ניסוי גרעיני, ונפלה איזושהי צלחת מעופפת, ואמריקאים הסתירו את זה כסוד מדינה, והעבירו את זה לאריה 51 לחקירות, והביאו גם את הגופות של אותם, זה וכן, לא, יש שם כל מיני ויכוחים, סוד מדינה, לא סוד מדינה, וכל הזמן האמריקאים דנים בסוגיה הזאת, מה האמת ומה פיקשן, אבל למעשה היום אנחנו יודעים שיש לנו מספיק עדויות לומר שמדובר כאן באירוע שאכן התרחש, אבל הרבה לפני כן התרסקה צלחת מעופפת ב-1936 בגרמניה. הגרמנים, היטלר נתן הוראה, הוא עלה ב-1933 לשלטון, הוא נתן הוראה להכניס את הצלחת המעופפת הזאת שהתרסקה בגרמניה למחסנים ולחקור את הטכנולוגיה המתקדמת. אגב, הרבה מאוד מהטכנולוגיה שיש לנו היום, כמו סיבים אופטיים וכל מיני כאלה דברים, באים מהמקומות האלה. הם לא באים מהמצאה אנושית, הם באים מחקירה של טכנולוגיה שהגיעה בדרכים מהסוג הזה, כפי שאני מספר לכם, ובסופו של דבר היום הם נמצאים בשימוש, אתם משתמשים בזה היום. למעשה, צלחת המעופפת הזאת כשהיא נפתחה, נמצאו שם כל מיני יצורים מוזרים שלא נראו לפני כן, וחלקם היו גוססים, חלקם היו במצב קשה, ובסופו של דבר אחרי ניסיון לתקשר איתם על ידי מדיומים וכל מיני מיסטיקנים למיניהם, הייתה איזו אישה שהיטלר שהייתה ידע לתקשר, היו לה כוחות כאילו טלפטיים מיוחדים, והצליחה לתקשר עם היצורים האלה, והיא הצליחה לתקשר עם בסיס האם של אותם יצורים באנטארקטיקה. היטלר הגיע לפגישה שנקבעה לו באנטארקטיקה, ושם יש בור פנימה אל תוך הארץ. אדמירל ריצ'רד בירד מספר אני אומר את זה כך, היטלר כשהגיע לשם פגש אותם יצורים שנמצאים שם, נמצאים מתוך האדמה ובתוך הבור, הפתח הזה שיש באנטארקטיקה, והוא התחיל לחקור את האנטארקטיקה. הוא היה הראשון שהתחיל לחקור את האנטארקטיקה. הוא למעשה יצר קדח בקילומטר וחצי בעומק השלג האינסופי של אנטארקטיקה, וגילה שם שבעצם הייתה ציוויליזציה, ארכיאולוגיה גדולה וציוויליזציה, שהוא סבר שזה בעצם אטלנטיס שכוסתה בשלג, כנראה מהמאורעות שהראו בהיסטוריה, אולי מיד אחרי המבול, והציוויליזציה הזאת נמחקה. הוא מצא עדויות לכך שהיו להם כל מיני non-gravity flying object, כל מיני צלחות מעופפות וכו', אבל למעשה הוא כבר חבר ליצורים שבאמת היו כבר טכנולוגיים מאוד, ויש להם כל מיני טכנולוגיות מתקדמת שלנו אין. וכך גרמניה התקדמה מאוד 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 מבחינה טכנולוגית. אגב, היטלר רצה לחדש ימיו כקדם ולהחזיר עטרה ליושנה, כי הוא סבור שמי ששלט באטלנטיס היה גזע הארי. והוא לקח כ-100,000 ילדים וילדות והעביר אותם לאנטארקטיקה כדי לחדש ימיו כקדם וליצור את ברלין החדשה שם מתחת לאדמה, ואיפשהו ליצור ציוויליזציה שם, איפשהו בתוך הבור הזה. גם העביר לשם מדענים מגרמניה, וכשהאמריקאים כבשו את גרמניה הם לא מצאו את אותם מדענים שהם חיפשו,
פשוט לא היו בבתים, הם פשוט הובאו די בפרויקט של היטלר, העבירו אותם לאנטארקטיקה כדי לחבור לאותם יצורים ללמוד מהם טכנולוגיה מתקדמת. הצבא של אדמירל ריצ'רד בירד חוסל במספר שעות. אדמירל ריצ'רד בירד ראה איך הצבא שלו מחוסל על ידי צלחות מעופפות שיצאו מתוך השלג, מטכנולוגיה מתקדמת שהוא לא הכיר, והוא טען שלא ניתן לנצח אותה. הוא בעצמו, המטוס שלו השתנק, המטוסים השתנקו, והוא קיבל הודעה בקשר, אדמירל ריצ'רד בירד, אתה בידיים טובות, בעוד 7.5 דקות אנחנו מנחיתים אותך בתוך הבור, וכך הוא הונחת בתוך הבור, הוא בעצמו מעיד על כך שהוא הורד עם המטוס שלו פנימה לתוך פתח באדמה שקיים באנטארקטיקה. הוא ירד שם בתוך איזשהם מעליות עם שני נורדים שליוו אותו, נראים גרמנים בהירים גבוהים, ושם הובהר לו שהעביר מסר לנשיא ארצות הברית שהם נמצאים שם, והניסוי הגרעיני שהם עשו לא מצא חן ביניהם, זה הפריע להם פה למטה, ושהאיום הבא לארצות הברית הוא משם. אדמירל ריצ'רד בירד חזרה לארצות הברית, הוא נשלח, אפשרו לו ללכת כדי להעביר מסר, הוא העביר מסר לנשיא ארצות הברית, ולמעשה הוא התאבד, הוא הבין שלא ניתן לנצח את הגרמנים. למעשה אמריקה בשנת 1955 הוא יצא פפר קליפ, כשבוש האבא העביר גרמנים ושינה להם את הזהות שלהם ונתן להם ג'ובים כדי להקים את ה-CIA ולהקים את ה-FBI ולהקים את את נאסא, שינה להם את הזהות שלא הביאו אותם למשפטים, פושעי מלחמה, והם בעצם הקימו את נאסא ואת ה-CIA. אני רוצה שאתם תדעו שאמריקה באיזשהו שלב, איך אומרים באנגלית, if you can't beat them, join them. בסופו של דבר, איפשהו היו גורמים בתוך ארצות הברית שהבינו שבעצם לא ניתן לנצח את הגרמנים, ולמעשה הם חברו לסדר העולמי. שם נמצא הצבא של הסדר העולמי. לכן שחברים, מצפון תיפתח הרעה, לא מתכוונים רק לבבל, מתכוונים לצפון האמיתי, קחו מצפן ותראו, זה, כן? כי יש פתח גם בקוטב הצפוני וגם בקוטב הדרומי. מה שרציתי לומר לכם, זה כפי שאמרתי, המלאק הוא בן בריתו של הנחש, וכפי שאתם מבינים, אתם רואים את זה גם בסיפור הזה, אותם יצורים הם בעצם תוצאה של החטא הקדמון, החטא של אדם הראשון, והחטא של חווה, ואותם יצורים נמצאים מתחת לאדמה. כן, כפי שמספר לנו גם הזוהר. אלא הם חבר היטלר, ובעצם הוא בן בריתם. יש פרופסורים שחוקרים את הנושא הזה וטוענים שבעצם הם נתנו את ההוראה להיטלר להשמיד את היהודים. אז אין לנו ספק שבעצם המלאק חבר לנחש. ואין לנו ספק שבעצם אנחנו בני בריתו של הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני. ואין ספק שהקרב הוא בין עמלק לבין עם ישראל. ראשית גויים עמלק, ועם ישראל ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא, כל אוכליו יהיה שם, הוא ראה תבוא עליהם, ובסופו של דבר יש 70 אומות בתווך, שהם מצטרפים לסדר העולמי לאט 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 לאט, כי הם מצטרפים לכוח. אבל גם הערב רב שיצא עם עם ישראל מצרים, הוא לא יצא בגלל שהוא האמין בכוחו של הקדוש ברוך הוא. הוא יצא מכיוון שהוא סבר שמשה רבנו מחשף גדול יותר מפרעו, והם הולכים עם הכוח. כערב רב הם תמיד הולכים עם הכוחי ועוצם ידי. אני רק רוצה לסיים ולומר שאנחנו לא צריכים לפחד. אלה מהלכים שהקדוש ברוך הוא מוביל אותם. הקדוש ברוך הוא לא אוהב להפיל את הרשעים מגובה, מדרגה מגובה של סנטימטר. כשהוא מפיל את הרשעים, הוא נותן למורדים להתלכד, והוא נותן למורדים כביכול לנצח, כביכול להיראות כמנצחים. הוא רוצה להפיל אותם מגובה הצוק. ולכן אנחנו מראים להנחתה. הסדר העולמי החדש יגיע לתשעה חודשים שליטה, אבל לא יצליח להפיק את זממו, כי יש קונספירטור, יותר קונספירטור מכל נברא אחר, וזה הבורא בעצמו. תודה רבה על ההאזנה.